חדשות ספורט יום ראשון, 23 ביוני, פפ קלוטט מועמד למאמן את מכבי תל אביב בכדורגל מועמד לאמן אותה. הקבוצה האחרונה בה הוא אימן את טורפדו מוסקבה, הוא ספרדי בן 47. בעבר הוא אימן את ברמינגאם, את ברמינגאם, שם הוא גילה את בילינגאם. עוד הוא אימן בעבר את ספאל ברשה. הוא היה עוזר מאמן בליץ, אוקספורד סוונסי, וספרדי ספרדי בן 47, פפלוטט, והוא מועמד לאמן את מכבי תל אביב בכדורגל, לאחל המון בהצלחה למאמן האדיר והמצוין הזה. כדורגל משחק אלוף-אלופים, כזכור הוא נקבע ל-15 ביולי, מכבי תל אביב מול מכבי פתח תקווה. נקבע היום המחזור הראשון בליגת העל והמשחקים יחלו בתאריך 24 באוגוסט, מחזור ראשון בליגת העל, מחזור הפתיחה. המשחקים נקבעו והם יחלו בתאריך 24 באוגוסט, מחזור פתיחה ליגת העל. מכבי חיפה בתאריך, מול טבריה בית"ר ירושלים מול אשדוד, קריית שמונה מול הפועל באר שבע. בני סח'לין מול מכבי פתח תקווה. בני רני מול מכבי נתניה מכבי תל אביב מול הפועל ירושלים. הפועל חדרה מול הפועל חיפה. כעת נעבור לאליפות אירופה בכדורגל פורטוגל להעפילה, לשמינית הגמר עם ניצחון 3-0 על טורקיה. גאורגיה וצ'כיה כן נפרדו בתיקו 1-1. בלגיה ניצחה 2-0 את רומניה. היום באליפות אירופה ‫בכדורגל יתמודדו סקוטלנד מול הונגריה. גרמניה מול שווייץ. עשר בערב, נעבור לאליפות אירופה בשחייה. ‫גורבנקו עם ארבע מדליות שעה באליפות אירופה לשחייה. כל הכבוד לה על ההישג האדיר והעצום הזה, לשחיינית, לשחיינית גורבנקו הישראלית. כל הכבוד לה על ההישג האדיר, העצום והגדול מהחיים הזה. עד כאן חספות בשורות טובות לכולם, יום נעים, כל טוב לתרות.